רוב האנשים שניסו דיאטה אחת לפחות בחיים שלהם יודעים שאחד הדברים הקשים ביותר זה להימנע מפיתויים. שוקולדים, חטיפים, שווארמות, פיצות, יציאה עם החברים, לשבת בארוחת שישי. בסרטון הזה אני אראה לך טריק ממש פשוט שיעזור לך, מחולק לארבעה חלקים, שיעזור לך להימנע מפיתויים וכן לראות תוצאות, כי אנחנו מתקרבים לקיץ. אז אם אתה רוצה להגיע לקיץ הזה עם גוף חטוב, תשאר בסרטון הזה. אז ככה, רוב האנשים שצופים בי יודעים שיש לי גם סדנאות וסמינרים של מוטיבציות, התפתחות אישית, לעזור לאנשים לממש את הפוטנציאל שלהם, ואחת הסיסמאות שלנו, אתה יכול גם לחפש את זה בפייסבוק, זה ברור שכן, אוקיי? יש לי גם צמיד פה על היד שרשום עליו, ברור שכן. ודרך המנטליות הזאת אני אעזור לך לפתח בעצם ארבעה שלבים או חלקים לאותו טריק שיעזור לך להימנע מפיתויים. אז הדבר הפשוט ביותר זה כל ארוחה שאתה אוכל אותה, לא משנה מה זה, לא משנה אפילו אם זה קטן, תהפוך את זה להרגל. כל ארוחה, מצידי אתה עכשיו אוכל בננה, אוקיי? תוסיף לעצמך שתי כוסות מים, אוקיי? מהסיבה הפשוטה שמחולקת לשתי סיבות. הסיבה הראשונה היא פשוט מאוד, כשאתה שותה כוסות מים, שתי כוסות מים, אתה כבר שבע, זה משביע אותך. אם אתה אוכל 4 ארוחות ביום, זה יוצא לך כל ארוחה 8 כוסות מים, מלבד המים שאתה שותה בין לבין, כי אתה שותה, נכון? יופי. שתי כוסות מים שאתה מוסיף, אתה שבע יותר, זה פשוט היגיון פשוט. הדבר השני שבגללו אתה צריך לשתות שתי כוסות מים, זה שכוסות של מים, כשאתה שותה מים, הגוף שלך לא אוגר מים. מה זה אומר? כבר דיברנו על זה מספיק סרטונים. ברגע שאתה לא שותה מספיק מים, הגוף שלך, שעדיין חושב תקופת האבולוציה, אוקיי? ימי הביניים, תקופת האדם הקדמון, אז, אוקיי? אין הרבה שפע, אין שפע מבחינת הגוף, יש חוסר תמיד. ולגוף יש מנגנון שנקרא הישרדות, וברגע שאתה במנגנון ההישרדות, אתה אוגר מים, אוקיי? אם אתה לא שותה מספיק מים, הגוף שלך מבחינתו אין מים, תשמור על המים שכן יש, ואל תיתן להם לצאת החוצה. ואז אנשים מרגישים נפוחים באזור הבטן, והם חושבים שיש להם שומן, אבל זה בסך הכל איזה 4-5 קילו של נוזלים ששמורים כי הם לא שותים מספיק מים. אוקיי? אז פשוט תוסיף מים לארוחות שלך. הדבר השני שיעזור לך להימנע מפיתויים זה דדליין. אוקיי? רוב האנשים מתחילים את הדיאטה שלהם ולא שמים איזה דדליין ניצחון. ואתם יודעים כבר, מי שצופה בסרטוני ההתפתחות האישית שלי, המוטיבציה, איך באמת לממש את הפוטנציאל שלך, אתם יודעים כבר שאם אין לי דדליין, אם אין לי יעד, אם אין לי תעריף שאליו אני מכוון, אז אני לא אגיע לשם לעולם, אוקיי? זה כמו להיכנס לאוטו עכשיו, אני ואתה נכנסים לאוטו, ואנחנו פשוט יושבים שם בלי שום יעד, בלי שום זמן להגיע אליו, אוקיי? זה, אנחנו לא נגיע לשום מקום, אנחנו נהיה מתוסכלים ונמשיך להסתובב ולהסתובב באוטו, בלי שום יעד, אוקיי? שים דדליין מסוים, שבו אתה אומר, אוקיי, פה אני עוצר ורואה מה הספקתי עד עכשיו, או עד התאריך הזה והזה אני רוצה כבר להגיע לבטן שטוחה. כשיש לך דדליין, זה לא נראה לך עכשיו כמו עכשיו שנה שלמה, אתה צריך להיות בדיאטה, אוקיי? כי אנשים מתחילים ככה ואומרים, את זה אני צריך לאכול כל החיים? הם מרגישים שזה לכל החיים, הם מרגישים שהם כלואים לתוך איזה דיאטה שהם לא יכולים לעמוד בה להרבה זמן, והם פשוט מוותרים. אז שים לעצמך דדליין, בנוסף לדדליין שעכשיו יש לך, נגיד, עוד 3 חודשים אתה עושה את הדיאטה הזאת, אוקיי? תתחייב למה שאתה מסוגל להתחייב. יש אנשים שמסוגלים להתחייב לשנה שלמה, אני מסוגל להתחייב לכמה שנים. יש אנשים שמסוגלים להתחייב לחודש אחד, תכיר את עצמך. אוקיי, מה זה אומר תכיר את עצמך? זה אומר שאם אתה יודע שאוקיי, אתה לא כמו כולם, אוקיי? אתה לא... לא עכשיו יכול להתמיד לדיאטה לחצי שנה שלמה. אז מה שאתה יכול? זה אומר שאם אתה יודע עכשיו שאתה חייב שוקולד פעם אחת ביום, אז שים לעצמך בשעה 6 אתה אוכל קוביית שוקולד. או אם אתה עכשיו יודע שאתה חייב לפחות פעמיים, אני לדוגמה שהייתי עושה חיתוב ממש לחטב את הגוף, אז היה לי זה פעם אחת ב10 ימים שהייתי הולך ומתפנק עם איזו ארוחה מפנקת עם חבר בג'ירף. אוקיי? במסעדה של ג'ירף. ומה שאתה צריך לעשות זה להכיר את עצמך. אולי אתה צריך פעמיים בשבוע איזו ארוחה פינוק, וייתן לך ראש שקט לשאר השבוע. אולי אתה צריך 3 פעמים, אולי 4 פעמים, אולי 5 פעמים, אולי פעם בחודש. תכיר את עצמך ותן לעצמך, אתה יודע, תן לעצמך פור, אוקיי? תן לעצמך יכולת לנצח. כי אם אתה יודע שאתה חייב פעם בשבוע, ואתה אומר, לא, אני אקשוח, אני לא אוכל כלום השבוע, לא אוכל כלום, אתה פשוט תיפול. אוקיי? אז חשוב להכיר את עצמך ולתת לעצמך את הדדליין שנכון לך ואת הפינוקים שוואלה, אולי זה לא הכי אידיאלי לדיאטה, אבל אנחנו לא עובדים בעולם אידיאלי, אנחנו עובדים בעולם אינדיבידואלי, ותכיר את עצמך, אוקיי? ולפי זה תעבוד.
עד 8 בערב אני אוכל ואני לא אוכל אחרי זה, או ב-8 אני נותן לעצמי איזה סנדוויץ' ואחרי זה אני לא אוכל כלום יותר, או ב-4 אני שותה כוס קולה ורק קולה אחת, או לאט לאט. ומה שאתה תראה, מה שקורה מדהים זה כשאתה מכיר את עצמך ואתה מתמיד בזה, אז כל הדברים האלה שאסור לאכול כביכול, פתאום זה נהיה לך פחות חשוב, אבל תכיר את עצמך. אוקיי? הדבר הרביעי, וזה מאוד מאוד פשוט, זה פשוט תוסיף סיבים תזונתיים לאוכל שלך. סיבים תזונתיים זה דבר גאוני. דבר גאוני, כי זה מסביע, אוקיי? זה כבר נהיה פחות עניין של מנטליות, של או אני לא מצליח לעמוד בפיתויים, או אין לי משמעת עצמית, וזה כבר נהיה עניין של פשוט תאכל אוכל שגורם לגוף שלך לא להיות במצב שהוא רעב. אתה לא תרצה להכניס אוכל. הסיבים תזונתיים אפשר למצוא בירקות, בפירות. סיבים תזונתיים אפשר למצוא בדגני בוקר שנקראים פייבר 1. יש שם חצי, בקערה אחת של פייבר 1, יש שם חצי מכמות הסיבים התזונתיים שאתה צריך ביום. זה בערך 35 לגבר, 35 גרם. בקערה של פייבר 1 יש שם 14 גרם. זאת אומרת, יש לך עוד, חשבון פשוט, עוד 21 גרם בערך. אתה לא חייב אפילו לאכול 30 גרם סיבים תזונתיים, אבל ככל שתאכל יותר ירקות, יותר אדממי, יותר שועית ירוקה, יותר פייבר 1, יותר דברים ירוקים, סלטים ודברים כאלה, אז אתה תהיה פשוט שבע ולא יהיה בא לך לאכול פיתויים. אוקיי, אני מבטיח לכם שאם תיקחו את ארבעת הדברים האלו ותיישמו אותם כבר עכשיו, אוקיי, כי כל מה שצריך זה בתכלס מידע שהוא באמת, באמת עוזר. והמידע הזה, אם אתם תיישמו אותו כבר עכשיו, אפילו 2 מהם או 3 מהם, כבר היום, אתם פשוט תראו כמה קל לכם להימנע עם פיתויים. האנשים שנרשמים לתוכניות שלי, של כל התוכניות שיש לי באינטרנט, כל התוכניות דיאטה או ירידה משקל, פשוט מוצאים כמה זה קל להם להימנע מפיתויים, או כמה זה קל להם להתמיד לאורך זמן. וזה עד כדי כך פשוט, כי הדברים האלה, בתכלס, אם אתם חושבים עליהם, הם פשוט הגיוניים. אוקיי? זה לא איזה המצאה עכשיו של המצאה של 2017 של חיים כהן. זה דברים הגיוניים, אוקיי? ואם אתה אפילו רוצה לקחת את זה צעד קדימה, אז יש לנו תוכנית שכבר אני מדבר עליה הרבה פעמים, ואני שמח לראות עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם אנשים נרשמים אליה, כי היא כל כך פשוטה, שנקראת, זה השיטה שלי שנקראת פרוטוקול 8, שמתמקדת בלהוריד אחוזי שומן, ובו זמנית לאפשר לך לחיות את האורח חיים שלך כמו שהם, בלי להפריע לך יותר מדי, בלי להפוך את... בלי לשעבר אותך לתזונה משעממת. אז תבדוק את התוכנית, יש לי לינק מתחת לסרטון, זה נקראת פרוטוקול 8, והיא מיועדת להורדה של אחוזי שומן, והיא עוזרת לך גם בעצם לאכול מאכלים שמשביעים אותך ומונעים ממך להתפתות לעוד פיתויים. תוכנית פשוט מדהימה, אנשים פשוט עפים עליה, ואם אתה צופה ביוטיוב הרבה זמן, אז הגיע הזמן לעשות אותה, אתה פשוט תעוף עליה. ובגדול מה שאתם צריכים לעשות זה להיות במנטליות שונרת, ברור שכן. פשוט תהיו במנטליות כזאת ותיישמו כבר עכשיו, אחרי הסרטון הזה, לכו ותיישמו משהו אחד מהם, ואני מבטיח לכם, אתם פשוט תראו משהו מדהים, פשוט משהו מדהים קורה בגוף שלכם, ואתם פתאום חזקים יותר. אז תעשו את זה, אני סומך עליכם, אוהב אתכם, תמשיכו לצפות בסרטונים האלה, אנחנו נתראה בסרטונים הבאים. הייתי חיים כהן, יום בוס, ביי ביי.